הסודות של עיר דוד. פרק 5, מתקומה לחורבן. בשנת 722 לפני הספירה, כבשו האשורים בשנית את ממלכת ישראל. רבים מנתיני הממלכה ברחו דרומה לממלכת יהודה השכנה. אחרים הוגלו מארץ ישראל, וכפי הנראה נטמעו באוכלוסיות מקומיות. הם נודעו בתור עשרת השבטים האבודים, והגלות ידועה בתור גלות אשור. כ-130 שנים מאוחר יותר, בשנת 586 לפני הספירה, נכנעה ממלכת יהודה לכובשים מבבל, ובראשם נבוכדנצר. יהודים רבים הוגלו לבבל, אך באופן מפתיע הצליחו לשמר את קהילתם ולחיות כיהודים בגלות. כמעט 2600 שנים לאחר גלות בבל, ממש לפני כ-20 שנה, נחשפו מאות תעודות עתיקות בשפה האקדית, שפת האימפריה הבבלית. מהתעודות אנו לומדים על חיי יומיום בבבל. למשל, ליהודים שהתגוררו בבבל היו חוות חקלאיות. לאחד מיישוביהם יש שם מפתיע, תל אביב, יישוב המוזכר בספר יחזקאל. משהוגלו לבבל, לא ידעו היהודים כמה זמן יאלצו להתגורר בגלות. להפתעתם, כעבור 50 שנה, האימפריה הפרסית השתלטה על האימפריה הבבלית. המלך הפרסי, קורש, אפשר לגולים לשוב לארצותיהם לאחר 70 שנות גלות. בכתובת שנמצאה על גליל חומר, המכונה הגליל של קורש, נכתב כי העמים השונים שהוגלו הורשו לשוב לבתיהם ולמולדתם, כדי להקים מחדש בתי מקדש לאליליהם. פסוק בספר דברי הימים מתאר את המדיניות של המלך קורש. כה אמר קורש מלך פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי אדוני אלוהי השמיים, והוא פקד עליי לבנות לו בית בירושלים אשר ביהודה. מי בכם מכל עמו, אדוני אלוהיו עמו ויעל. השמחה בעקבות הכרזתו של קורש הייתה כה גדולה, עד כי לרבים מיהודי בבל היא נראתה לא פחות מחלום. שיר המעלות בשוב אדוני את שיבת ציון. היינו כחולמים. אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. אבל לעזוב ארץ פוריה ועשירה לא היה קל. יהודי בבל הספיקו להשתקע במדינה, להקים עסקים חובקי עולם, וחלקם הפכו עמידים. רבים מאותם יהודים שהצליחו לא מיהרו לעלות ארצה. בספרי התנ"ך עזרא ונחמיה מתוארים מאמצי העלייה ושיקום ארץ ישראל ובפרט ירושלים. אחד מראשי העולים היה זרובבל בן שאלתיאל, נצר למלכי יהודה. קבוצת העולים לארץ ישראל נקראה שבי ציון. שבי ציון החלו לבנות את יישוביהם החדשים ישנים, להקריב קורבנות, ובמאמץ רב שערך כמה עשרות שנים, הקימו את בית המקדש השני. תיאור רגע חנוכת בית המקדש השני, שהיה בתחילה קטן ועלוב ביחס למקדש שבנה שלמה, נוגע ללב. הוא מתאר את העצב על דלות הבית החדש, ועם זאת, את השמחה על בנייתו מחדש. בספר עזרא מסופר כי ההתרגשות הזאת הייתה קולנית, עד כי לא ניתן היה להבחין בין קולות העצב והשמחה. ורבים מהכהנים והלוויים וראשי האבות הזקנים, אשר ראו את הבית הראשון ביסדו, זה הבית בעיניהם בוכים בקול גדול. ורבים בתרועה ושמחה להרים קול, ואין העם מכירים קול תרועת השמחה לקול בכי העם. קולות הבכי והשמחה התערבבו באותה חגיגה. בסביבות שנת 445 לפני הספירה, הגיע נחמיה בן חחליה, ממנהיגי שיבת ציון, מפרס לירושלים. נחמיה ניסה לעלות אל העיר עם בהמתו, אך לא הצליח. והיה סובר בחומות ירושלים, אשר הם פרוצים, ושעריה הוקלו ואש. ויעבור אל שער העין,
ואל בריכת המלך, ואין מקום לבהמה לעבור תחתיי. נחמיה ראה את ירושלים השבורה, את האויבים הרבים שהיו ליהודים, ואת המצב הכלכלי הקשה בארץ. נחמיה הבין כי עליו להפשיל שרבולים ולהתחיל לעבוד. הוא גייס את תושבי ירושלים והחל לשקם את חומות העיר. לכל משפחה או קבוצת משפחות ניתן קטע מסוים שהיה עליהם לשקם. הקבוצות המשיכו בעבודותיהן היומיות, ובשאר הזמן שיקמו את החומה. על פי המסופר במקרא, לאחר 52 יום, החומה עמדה על טילה. בעיר דוד ישנם קטעים מסוימים של החומה שנבנו בתקופה הזו, בתקופה הפרסית, והם מכונים חומת נחמיה. על אותה חומה ממש מוקרן מדי ערב מופע יוצא דופן בשם הללויה. זהו מופע מוקרן על גבי העתיקות של עיר דוד, תחת כיפת השמיים, והוא מראה את סיפור שיבת ציון על גבי אותן חומות שבנה נחמיה. דרך אגב, בימי העליות הציוניות, החל מאמצע המאה ה-19, רבים מהחלוצים ראו עצמם כשווי ציון המודרניים. סיסמתם נלקחה מספר נחמיה. באחת ידו עושה ומלאכה, ואחת מחזקת השלח. יד אחת בונה ויד אחת נלחמת. שלח או שלח היא חרב קצרה או כלי נשק קטן אחר. היישוב היהודי החדש שהקימו שבי ציון הלך והתפתח. להנהגה הפוליטית שהקימו קראו הכנסת הגדולה, והיו בה 120 חברים. במשך כ-200 שנה הייתה יהודה תחת שליטתה של האימפריה הפרסית, ועשרות אלפי יהודים עלו לארץ ישראל. במאה הרביעית לפני הספירה, עלתה אימפריה חדשה לשלטון, אימפריית יוון, ובראשה אלכסנדר מוקדון, הידוע בכינויו אלכסנדר הגדול. במסע מלחמה שנמשך 10 שנים, הצליח אלכסנדר לכבוש שטחים מיוון ועד הודו, כולל מצרים. אלכסנדר מת במפתיע, ולא השאיר אחריו צבא. יורשיו חילקו את השטח העצום שכבשו בין מפקדים שונים. ארץ ישראל הייתה אז תחת שלטון בית תלמי, ששלט על מצרים. ובמשך כ-100 שנה, היהודים חיו במין אוטונומיה, שלטון עצמי, שבה יכלו לשמור על תורת ישראל וחוקותיה. התרבות היוונית עשתה דרכה למקומות רבים במזרח התיכון, ביניהם גם לארץ ישראל. יהודים רבים הוקסמו מהתרבות היוונית שיצרה מוסדות חינוך מתקדמים, כגון הגימנזיום, פילוסופיה יוונית, משחקי ספורט, אומנות הנאום או רטוריקה, לימודי אסטרונומיה ועוד. היהודים אפילו נמשכו על הדת היוונית שמאמינה באלים רבים. יהודים אימצו שמות יוונים, תרגמו את התורה ליוונית, למדו פילוסופיה יוונית וענדו תכשיטים בסגנון יווני שכללו דמויות של אלים, בני אדם וחיות. בקיץ 2018 נמצא בחפירות חניון גבעתי שבעיר דוד עגיל זהב מדהים ביופיו, עם איתור בצורת ראש עז. את החפירות בחניון גבעתי מובילים אוניברסיטת תל אביב ורשות העתיקות. התרבות היוונית השפיעה במיוחד על היהודים שחיו בעיר, השכבות העליונות בחברה ואף על כהני בית המקדש. אך היא עוררה תסכול בקרב השכבות הנמוכות והיהודים שחיו בכפרים, שרצו לשמור על המסורות הישנות, כמו למשל משפחת חשמונאי. בינתיים עברה השליטה בארץ ישראל מבית תלמי שבמצרים לבית סלווקוס, שבירתו הייתה אנטיוכיה שבסוריה. בית סלווקוס נחל תבוסות מול הצבא הרומי, כוח עולה חדש, והיה זקוק לכסף כדי לממן את מסעות המלחמה שלו. לכן החליט השליט היווני, אנטיוכוס הרביעי, אפיפנס, המתגלה ביוונית, לגבות מיסים גבוהים יותר ולקחת כמה מאוצרות בית המקדש. אנטיוכוס הרביעי רצה לאחד את העמים השונים שהתגוררו תחת שליטתו. הוא הורה להם לאמץ מנהגים יווניים ולהפסיק לקיים מנהגים מקומיים, כמו למשל את מנהגי הדת היהודית. משפחת חשמונאי ממודיעין התנגדה לדריסה היוונית ויצאה לקרב נגד האימפריה הסלווקית. החשמונאים בראשותו של יהודה המכבי ניהלו 8 קרבות נגד הסלווקים.
בסוף הקרב הרביעי נכנסו החשמונאים וחייליהם לירושלים והשתלטו מחדש על בית המקדש. בשנת 167 לפני הספירה הורה אנטיוכוס על הקמת מצודה חדשה בירושלים, מצודה ביוונית אקרה ובארמית חקרה. בשנת 2015 נמצאה מצודה בחניון גבעתי שבעיר דוד. המצודה הייתה אימתנית, ובחפירות באתר נמצאו כלי נשק רבים, ראשי חצים ותחמושת לכל הידני, עשויה מאופר עם סמל של קלשון, סמלו של אנטיוכוס הרביעי. בנוסף, נמצאו במצודה 200 ידיות של קנקני יין גדולים מרודוס שביוון, ומטבעות רבים. ארכיאולוגים מאמינים שהמצודה הזאת היא מצודת החקרה מימי החשמונאים. עוד על מצודת החקרה בפרק הבא. בשנת 142 לפני הספירה קיבל ידיו שמעון החשמונאי את ההנהגה על ארץ ישראל. הוא השיג עצמאות מלאה לאזור יהודה, ושנה לאחר מכן הצליח סוף כל סוף לפנות את החקרה מסלווקים. שמעון יצא למסע כיבושים וכבש את גזר, יפו וערים נוספות בשטח ארץ ישראל המקראית. הוא הצליח להשיג עצמאות מלאה, ולדעת חוקרים רבים היה המוצלח ביותר מבין חמשת בניו של מתתיהו. לאחר שתמו המלחמות, שיפצו החשמונאים את ירושלים, הר הבית ובית המקדש והרחיבו אותם. בעיר דוד ניתן לראות קטע חומה ומגדל מתקופת החשמונאים. מי יודע, אולי שמעון נגע בדיוק באותה אבן שאתם רואים. בשל התרחבותה של ירושלים, הקימו החשמונאים מפעלי מים. יש ארכיאולוגים הסבורים שבריכת השילוח הגדולה בקצה עיר דוד, בריכה ששימשה לשתייה ולטהרה, נבנתה בימיהם עקב התרחבות האוכלוסייה היהודית וירושלים. אבל גם זה לא הספיק. החשמונאים לא יכלו לסמוך על כמות המים המוגבלת של מעיין הגיחון ומי גשמים, בעיקר בתקופת שלושת הרגלים, שתספיק לכל תושבי ירושלים ואורחיה. לכן, נוסף על הבריכה, הם הקימו אמת מים משוכללת ממעיין איתם של יד בית לחם. בתוואי ההררי בנו החשמונאים אמת מים באורך של 23 קילומטרים. כיום ניתן ללכת בתוכה של האמה החשמונאית בטיילת ארמון הנציב, בסיור שנקרא שביל האבנים הכחולות. עוד על הסיור הזה באתר של עיר דוד. לאחר שהרחיבו החשמונאים את ירושלים, הם שיקמו את המבנים שבעיר דוד. בתקופות שונות וגם בתקופת החשמונאים התגוררו אנשים עמידים בחלק העליון של עיר דוד, ואנשים עמידים פחות בחלק התחתון, שהיה רחוק יותר מבית המקדש ודרש טיפוס רב יותר. למרות שבניו של מתתיהו החשמונאי נלחמו בבית סלווקוס ובתרבות היוונית, הדורות הבאים החלו לאמץ את התרבות היוונית בעצמם. נכדו של מתתיהו החשמונאי נקרא יוחנן הורקנוס. ניניו נקראו אלכסנדר, אריסטובולוס ואנטיגונוס, לא בדיוק שמות יהודיים. החשמונאים אמנם גירשו את היוונים מארץ ישראל, אך לא הצליחו להתגבר על המחלוקות שביניהם. ניניו של שמעון, יוחנן הורקנוס, ואחיו הצעיר, יהודה אריסטובולוס, נקלעו למאבקי ירושה. יהודה אריסטובולוס השני, צעיר ושאפתן, הצליח להשתלט על ירושלים ולקחת את המלוכה מאחיו. אלא שלאחיו הבכור, הורקנוס, היה יועץ ששמו אנטיפטרוס, והוא עודד את הורקנוס לחבור אל הרומים. יוחנן הורקנוס אומנם זכה במלוכה, אך יועצו אנטיפטרוס החל לקדם את בניו, פצאל והורדוס, והם הפכו למושלי מחוזות. עד מהרה תפסו אנטיפטרוס ובנו הורדוס את השלטון, והורדוס דאג לחסל את כל נצרי השושלת החשמונאית עד לאחרון שבהם. הורדוס ישלוט ביהודה למעלה מ-30 שנים. המלך הורדוס פעל בחסות השלטון הרומי, ולא היה חשוף להתקפות מצד אויבים. הדבר הקנה לו שקט, והוא יכול היה להתרכז בפיתוח אזור ארץ ישראל.
הורדוס פיתח את המסחר והתעשייה, היבוא והייצוא, ובנה מבצרים, נמלי ים, ארמונות ועוד. עד היום אפשר לראות בקיסריה, במצדה ובמקומות רבים נוספים בארץ את שרידי המבנים המפוארים שבנה הורדוס. את בית המקדש בירושלים הפך הורדוס לאחד המבנים היפים בעולם. חז"ל כתבו כי מי שלא ראה בניין הורדוס לא ראה בניין יפה מימיו. על מנת להבטיח את המשך שלטונו, הוציא הורדוס להורג רבים ממתנגדיו, בדרך כלל ללא משפט או ללא משפט הוגן. יהודים רבים זעמו על הורדוס ועל הנציבים הרומים שבאו אחריו. באותם ימים הלכה וגדלה החברה היהודית, ועם ריבוי האוכלוסין והתאמרות הנציבים הרומאים, נוספו גם דעות ומסורות. היהודים נחלקו לכתות וכיתות שונות. למשל, צדוקים, פרושים, סקריים, איסיים ועוד. הם לא הסכימו זה עם זה. חילוקי הדעות בין הקבוצות או המפלגות נסבו בעיקר בעניין דיכוי האימפריה הרומית. קבוצות מתונות צידדו בדרכים דיפלומטיות, ואילו אחרות האמינו בשימוש בכוח ותמכו בדרכי פעולה קיצוניות יותר. עד מהרה השתלטו על ירושלים הקבוצות שתמכו בפעולות קיצוניות. הן הפסיקו להקריב קורבנות לקיסר הרומי, והלכה למעשה פתחו במרד כנגד האימפריה הרומית העצומה. הארכיאולוגים רוני רייך ואלי שוקרון החלו לחפור בעיר דוד באוקטובר 1995. עם תחילת העבודות נערך במקום טקס לציון 3,000 שנה לייסוד ירושלים. רייך נזכר ששירת ההמנון ריגשה אותו במיוחד, מפני שהטקס התקיים במקום שבו עמדה מצודת ציון. זו המצודה היבוסית המוזכרת בתנ"ך, אותה המצודה שכבש דוד המלך. שם המצודה הפך לשם נרדף לארץ ישראל, ציון. בעקבותיה נקראה הכמיהה לשוב לארץ ישראל בתור ציונות. לצד ההתרגשות הייתה גם ספקנות. מאז שהחלו ארכיאולוגים לחפור בירושלים כדי לגלות את סודות העבר, חלפו יותר מ-100 שנים. בשלב זה לא חשב איש שיכולים להיות גילויים מרעישים. המשלחות הראשונות שחקרו את תולדות העיר חשפו את שכבות ההיסטוריה, את מערכת המים הקדומה, את הביצורים והחומות, בתים וחדרים. כל מה שניתן היה לגלות כבר התגלה, או לפחות זאת הייתה תחושתם של הארכיאולוגים רייך ושוקרון את החלו בעבודתם. עד מהרה התברר עד כמה עיר דוד יכולה להפתיע. רייך ושוקרון גילו ממצאים רבים מהתקופה הכנענית, כלומר יותר מ-3,000 שנה אחורה בזמן, לפני תקופתו של דוד המלך. בקרבת מעיין הגיחון הם גילו שרידים של מערכת ביצורים וכן בריכה גדולה. תושבי העיר חצבו אותה בסלע על מנת לאגור מים, בתחילה מי גשמים, ואחר כך העמיקו וחיברו את הבריכה למעיין הגיחון, כדי שתהיה מלאה במים ותהיה בעלת גישה נוחה יותר. רייך ושוקרון הכירו היטב את מערכת המים של ירושלים הקדומה, וידעו לדקלם בעל פה את כל מה שנחקר ונאמר עליה. אבל הבריכה שגילו שינתה את הכל. הם החליטו להתעמק במנהרה סמוכה שנחקרה באופן חלקי בלבד על ידי משלחת קודמת, אם כי שרידים מהחפירות נותרו במקום. במנהרה הם מצאו דליי מתכת, מקוש חפירה ומקטרת עץ, ציוד ששימש את אנשי משלחת פארקר כ-80 שנה קודם לכן. רייך ושוקרון השלימו את העבודה וגילו שהמנהרה מגיעה כמעט עד הבריכה. בחפירות נחשפו שתי שכבות סלע, העליונה פריחה יותר מהתחתונה. התברר שהמנהרה המקורית נחפרה רק בשכבה העליונה הקלה לחפירה, והיא הובילה אל בריכת המים הכנענית שהייתה מוקפת ביצורים. רק מאוחר יותר נחפרה נקבת השילוח, ובריכת המים יצאה משימוש, התכסתה באפר ונשכחה. לרייך ושוקרון נקראתה ההזדמנות לחקור אתר נוסף בצידה המזרחי של עיר דוד.
בעבודות לחידוש צינור ביוב שנערכו בסביבה, נחשפו במקרה שתי מדרגות אבן עתיקות. רייך ושוקרון נזכרו בדוח של שני ארכיאולוגים בריטים, בליס ודיקי, שערכו במקום חפירה מצומצמת כמאה שנים קודם לכן. בדוחותיהם של בליס ודיקי נכתב כי הם חשפו חמש מדרגות. בדומה לשכבות הארכיאולוגיות, כך גם ידע ארכיאולוגי נבנה שכבה על גבי שכבה. בזכות המשלחת הבריטית הבינו רייך ושוקרון שאתר חדש ובלתי מוכר נמצא מתחת לרגליהם. אבל מהו? מהן המדרגות הללו? למרבה ההפתעה התגלתה שם בריכת מים גדולה, בגודל של 50 מטרים רבועים. לבריכה היו מדרגות אבן מצדדיה שאפשרו לתושבי העיר לרדת בקלות אל מאגר המים. זו הייתה הפתעה, משום שנמצאה במורד הדרך מבריכת השילוח. ושמה היה צורך בשתי בריכות? רייך ושוקרון השתמשו בגלי מתכות כדי לגלות אם התחבא משהו בין האבנים שמהן נבנו המדרגות. אכן, בכל פעם שהגלי צפצף, הם שלפו מהמלט שבין האבנים מטבע. בסך הכל הותרו שבעה מטבעות, כולם מהמאה הראשונה לפני הספירה, כלומר, מימי בית שני. הבריכה שנחשפה היוותה את מאגר המים המרכזי של ירושלים באותה תקופה, והיא כנראה החליפה את הבריכה המקורית הקטנה יותר. כך התברר שקיימות שתי בריכות, ששתיהן ראויות להיקרא בריכות השילוח, זו שהייתה גלויה ומוכרת מזה זמן רב, וזו שנחשפה מחדש רק לפני שנים ספורות. הבריכה שנחשפה, בריכת השילוח של ימי הבית השני, החליפה את הבריכה הקטנה יותר, המקורית. מדוע נזקקו לבריכה גדולה יותר? אוכלוסיית היהודים בעולם הלכה וצמחה, ובעת שלושת הרגלים היו מגיעים אל העיר מספר עצום של עולי רגל, במיוחד בתקופות כלכליות טובות. היה צורך במקווה מים גדול שיתאים למספרם ההולך וגדל של עולי הרגל, כדי שהם יתבלו בו לפני עלייתם לבית המקדש. רייך ושוקרון חשפו גם קטעים מדרך עולי הרגל, 600 מטרים שחיברו בין בריכת השילוח לבין בית המקדש. לצד הבריכה נחשפו שרידים של רחבה גדולה, סדרת עמודים מקורה, ולאחר מכן נחשף קטע של רחוב מדורג, מרוצף באבנים, שעולה אל הר הבית. לצידו תעלת ניקוז מרשימה. תעלת הניקוז היא למעשה מנהרה, שנבנתה בימי הורדוס, כדי לנקז את המים מהר הבית והר ציון, ולאסוף את מימיהם. כמו כן, התעלה שמרה על ניקיון הרחוב וניקיונם של עולי הרגל, שתיארו את עצמם בבריכת השילוח ועלו באותו רחוב, בזהירות, אל בית המקדש. כיום, חלקו הדרומי של הרחוב פתוח לקהל, וחלקו הצפוני ייפתח בעתיד. בחפירות שנערכו באותו מקום, נמצא פעמון זהב זעיר, שככל הנראה, היה תפור לבגד של עולי רגל נכבד, אולי אדם בעל תפקיד בפולחן בבית המקדש. החופרים מצאו גם מעין חותם שבו נכתב בארמית דקה ליה, כלומר טהור לאדוני. ייתכן שבחותם זה אישרו טהרת קורבן שהובא לבית המקדש, וייתכן שזהו חפץ אחר הקשור לעבודת הפולחן. בניגוד לממצאים שמעידים על התקופה שבה בית המקדש עמד על מקומו, ברחוב המדורג התגלו גם ממצאים שמעידים על חורבנו. אבנים שרופות מרמזות על האסון שפקד את המקום לפני כמעט 2,000 שנה. בסופו של המרד נגד הרומים, עמדה ירושלים תחת מתקפה. המורדים היהודים נאלצו להתחבא. הם לקחו איתם מזון ומים, והסתתרו בתעלת הניקוז הסגורה לגמרי שנמתחה לצידו של הרחוב המדורג. כשהרומים פרצו את חומות העיר, הם עקרו מדרגות בחיפוש אחר המורדים. בספר מלחמות היהודים ברומאים, מתאר ההיסטוריון יוסף בן מתתיהו טבח נורא שהתרחש בעיר. הארכיאולוגים רייך ושוקרון מצאו בתעלת הניקוז שרידים של סירי בישול שלמים, שייתכן כי שימשו את המורדים
במקום מחבואם. הם מצאו גם מטבעות שהוטבעו בשנת המרד נגד הרומאים, ושרידים של חרב שנשא חייל רומי. ברחוב המדורג ניתן להבחין במדרגה שחלק ממנה נעקר, פתח שנפער בכוח ומוביל לתעלת הניקוז. זו עדות אילמת לרגעים האחרונים של אלפים מתושבי ירושלים, שגורלם נגזר עליהם. במשך 15 שנה ניהלו רייך ושוקרון חפירות ארכיאולוגיות בעיר דוד. בשנת 2009, כשבדקו את המדרון המזרחי, הם הופתעו לגלות שלושה חדרים בנוסף לשלושה חדרים חצובים בסלע שנחקרו בעבר. החדרים הללו היו בשימוש במאה השמינית לפני הספירה, בתוך עיר דוד. באחד החדרים נתגלו שלושה חריצים ברצפה דמויי האות וי, וייתכן כי שימשו לעיצוב מכונת אריגה. סמוך לחדר התגלו משקולות נול רבות, שמתחו את החוטים על מכונת האריגה. בחדר הסמוך הפיקו שמן זית. רייך ושוקר נעריכו כי ייתכן ומדובר באזור תעשייה קטן, או שהיו אלה חדרי מלאכה של אחד מבתי העשירים שהתגוררו במקום. בחדר אחר נמצאה מצבה קטנה וייחודית, ששימשה לפולחן ביתי כלשהו. הערכות הן שהיא קשורה בצורה כלשהי לחדרי המלאכה, אך התעלומה נותרה בעינה. הממצאים המדהימים של עיר דוד מספקים לעתים שאלות רבות יותר מאשר תשובות. בשנת 67 לספירה החלו הרומים לכבוש יישוב אחר יישוב בגליל ובגולן. יהודי ירושלים שמעו את השמועות והבינו כי בקרוב יגיעו הרומים גם לירושלים. אך הם לא יכלו להתכונן לבואם. השנאה בין קבוצות היהודים הלכה והתעצמה עת שחטו הרומים את יהודי צפון ארץ ישראל. בירושלים התחוללה מלחמת אחים של ממש. קיצוניים יהודים רצחו את מנהיגי העם ואת הכהנים הגדולים, חנן בן חנן ויהושע בן גמלה. אלפי יהודים נרצחו בעיר שהפכה לעיר של דם ודמעות. לחימת היהודים אלה באלה הגיעה גם לבית המקדש. כהנים נהרגו ורציחות פוליטיות התרחשו בבית המקדש עצמו. מאוחר יותר נשרפו מחסני המזון של העיר. אותו מזון יכול היה להספיק לשנות מצור ארוכות, אך כעת לא נותר ממנו דבר. יוסף בן מתתיהו כתב, מלחמת האחים היא שהכריעה את העיר, ואילו הרומאים הכריעו את מלחמת האחים, שהייתה קשה בהרבה מן החומות. המצב בארץ ישראל הפך לתוהו ובוהו. השנאה בין היהודים מנעה מהם להתכונן לבואו של הצבא הרומי. הם המשיכו להילחם זה בזה מבלי להבין, מבלי לתאר לעצמם איזה אסון כבד עמד בפתח. בפרק הבא, מרידות היהודים ברומים והאסונות הגדולים, עלייתם של הביזנטים והמוסלמים והממצאים הבלתי רגילים שהתגלו בעיר דוד. כל זאת ועוד בסדרה הסודות של עיר דוד. מחקר, כתיבה ועריכה, איתמר בן דוד, תומר שלוש ויובל מלכי. עריכת לשון, דינה בר מנחם. הקלטה, מיקס ואפקטים, אסף רפפורט. מפיק ראשי, רני שחר. מנהלת הפרויקט מטעם עיר דוד, רעות וילף. הפרק הוקלט באולפני סוף הסטודיו. סדרה זו הופקה בשיתוף עמותת אל עיר דוד.